בית טרזין, שנמצא בקיבוץ גבעת חיים איחוד, הוקם על ידי ניצולי גטו טרזינשטאט, מתוך מטרה לספר את הסיפור של הגטו המיוחד הזה. היום מתקיים פה ביקור של קבוצת ברוסיה דורטמונד, הנערים, גם של מכבי חיפה, לאחר משחק שהם שיחקו אתמול. ובעצם הקשר שיש לנו עם דורטמונד הוא קשר מאוד טוב, ובכלל עם התאחדות הכדורגל הגרמנית. וזה בעקבות תערוכת כדורגל, תערוכה שעוסקת בספורט בגטו ובעיקר בליגת הכדורגל שהייתה בטרזינשטאט. אני חושב שהדבר החשוב ביותר שאנחנו צריכים לקחת מהביקור הזה זה העובדה שהחיים הם מעל הכל והערכים הם הדבר החשוב ביותר שאנחנו יכולים להעניק לשחקנים האלו ולקבל פה מהמקום הזה, כיוון שספורט הוא דבר מאוד חשוב, אבל הוא מאגד בתוכו הרבה ערכים, תרבויות, חינוך, משמעת, דברים שאנחנו צריכים אותם לחיים, והם הרבה הרבה יותר גדולים מספורט. אני חושב שזה דבר מדהים שקבוצה כמו דורטמונד, קבוצה גרמנית, שבאה ושיחקה נגדנו אתמול, ובמהלך המשחק היינו יריבים, והיום אנחנו יכולים לשבת איתם כחברים. I would take from this trip and from this experience here in Theresienstadt many experience. We heard the survivor of the Holocaust here. He interviewed us and we interviewed him. And yeah, his story was excited, and we want to respect each other, the other teams, other people from the from this country, from other countries. זה לא פשוט באמת להפסיד לקבוצה אתמול. ולהיות בהרגשה של פספוס והחמצה כזאת, ואז לבוא לפה יום אחרי ולעשות פעילות פה בליגת טרזין. אבל אני חושב שזה מאוד חשוב לשני העמים, אני חושב שזה להיסטוריה שלנו, שאנחנו צריכים ללמוד על העבר שלנו ומעל הכל, מעבר לספורט. What I take with Theresienstadt's inspiration is that we can what we learn here, we can transfer it to the game, so that we respect our opponent, that it's all about respect each other. We really appreciate the hospitality and the kindness of all the guys here in Haifa. The match was in front of a great audience. I had more than 10,000 spectators, full of passion and full of emotion. So yeah, it was a great experience for our players to develop and to improve their skills and their abilities and to grow. So yeah, it's been a great journey for us.